היו לי לילות ללא שינה. תסכול, אני גם לא סיפרתי לאף אחד, אז בתוכך. את יודעת, את ביקשת שאנחנו לא נראה את הפנים שלך, אבל העיניים שלך נוצצות מדמעות עכשיו כשאת מספרת. את זה המצלמה לא יכולה להראות כי ביקשת להישאר אנונימית, אבל אני רואה. כן, התביישתי מאוד. הייתי צריך כסף ממהירות, הייתי בחום. מצד אחד זה סיפור שנשמע קצת מוכר, סיפור של ניצול קלאסי. אני לא גרה עם ההורים כבר מגיל 16. ממש חיפשתי פתרון, אין לי ממש למי לפנות. אוכלוסיות מוחלשות שנואשות לכסף דחוף ונופלות הנוכלים. הוא פשוט נתן הרגשה שאפשר לסמוך עליו. אוקיי, סבבה, הוא לפני המונית. יופי. זה נראה שהוא נוסע לקניון איילון? אופה, בבגאז', מה הם עושים בבגאז'? הנה, הוא נותן את השקיות. מצד שני, זה סיפור על תחכום, על שימוש בידע פנימי לא חוקי שנגנב מחברות הסלולר. חלאו שלח אותי לחברת פלאפון, היא מגיעה לשם ואת מבקשת שני מכשירי אייפון. רומקס? גם גלקסי, גם טאבלט, גם מכשיר ניוד. מה קורה, ארטיו? מה נשמע? או שנקרא לך ג'וני, מה אתה מעדיף? 5 שנים עבדת בדינמיקה ועכשיו אתה עם כל הידע עוקץ אנשים. סיפור על ההבנה שטלפונים חכמים הם הסחורה הכי מבוקשת בישראל, וכשמוכרים אותם חדשים נוצצים מהקופסה בכמה מאות שקלים פחות, הביקוש אליהם אדיר. נתן כסף, חברים, נתן כסף. זה סיפור גם על כסף קל, כל כך קל שלא ברור למה הם לא נעצרו עד היום. אנחנו אסור להתערב בפרים כאלה. מה אסור? זה חוק. כששובל של עשרות אולי מאות נעקצים ומללים, מוביל אל 3 בחורים צעירים, מלאי מוטיבציה לעקוץ, דווקא על חשבון מי שעבורם, כל שקל חשוב. מה יגידו כל האנשים שאתה עוקץ אותם? תקשיב, הרי אתה יודע שפונים אליך האנשים המסכנים ביותר. בוא נתקשר למשטרה, בבקשה, תזמינו משטרה. אבל הסיפור הזה הוא בעיקר על בחורה אחת יוצאת בשאלה שאומנם נפלה קורבן לעוקץ, אבל לא ויתרה. והחליטה להילחם בכל כוחה. שימו לב! זה הבן אדם שהקץ אותי! תפקתי אותה על חד! אוכלים פשוט נפלו על האישה הלא נכונה. אלוהים אוהב אותי! תפסתי את הבן אדם שהקץ אותי! זה הקץ עוד 30 ילדים! חיילים בודדים! אני בעצם מביאה לך הלוואה תמורת טלפון. הסיפור שלנו מתחיל בכלל בשנת 2018. זהו דוד, תחקירן חדשות 13. וכמה זה אמור לעלות לי? אז תיעדנו שיטה חדשה של נוכלות, שנפלו בה מאות נזקקים, אם לא יותר. יש לך 13,000 שקל. יש לי פה הרבה יותר מזה. את יכולה להראות לי, לפחות? איפה ההונאה? קונים מכשיר ב-5,000 שקלים ומקבלים במזומן רק 2,500. זה אני משלמת לך עליו, 2,500. כמובן, ריבית רצחנית, הלוואה לא חוקית. אז תיעדנו כאמור את השליחה. סליחה שאני מפריעה לך בתהליך הלא חוקי שלך של ההלוואות. אני מבינה שיש לך מספיק מזומן כאן, אבל אולי תסביר לנו קצת איך השיטה שלכם עובדת. על איזה שיטה את מדברת? על איזה שיטה? השיטה שתועדת בה כרגע. אנחנו חשבנו ששידור הכתבה הזאת יעצור את הנוכלים, יזהיר את הנעקצים. אז עכשיו בואו איתנו פאסט פורוורד 5 שנים קדימה. צעירה ששמה שילב פונה אלינו ומספרת שנקצה באותה שיטה בדיוק. אז אני השארתי את המספר טלפון שלי, איפה? את השם שלי. איפה? במודעות בגוגל, באתרים, בפייסבוק, באינסטגרם. של הלוואות? של הלוואות. הם חזרו אליי, הם התקשרו אליי. הוא אומר לך, יש לי שיטה. הלוואות דרך חברות סלולר. אפילו לא הבנתי מה זה אומר. לא הבנת? ולא הבנתי. ברור לך למה לא הבנת. כי זה לא הגיוני. אחרי השיחה הזאת את בעצם מגיעה לקניון, בהנחיה שלהם לקניון הזה. כן. אני ניגשת קודם לדוכן של פלאפון. פה? כן. מבקשת לקנות אייפון 14, פרו-מקס. הוא אומר לי, תרחשי את זה על הוראת קבע, ולאחר שאת רוכשת זה יתבטא לך. איך הוא הסביר? למה הוא צריך את זה? הוא לא הסביר לי. ולא שאלת? לא. זה הזמן לדייק את שיטת הנוכלות. הנוכלים שולחים את הקורבנות לקנות מכשירים כמו אייפון 14 פרו מקס ששוויו 5,500 שקלים. לקורבנות אין כמובן סכום כזה, הם צריכים הלוואה, ולכן אומרים להם תקנו באמצעות פריסה ל-36 תשלומים בהוראת קבע דרך חברת הסלולר. ב-152 שקלים לחודש אפשר לעמוד. בתמורה מבטיחים להם הנוכלים בערך 3,000 שקלים במזומן. כלומר, 2,500 שקלים ריבית, לא חוקית כמובן, ואת הנעקצים שלחוצים על מזומן מתישים עם פרטים כספיים והסברים פשוט הזויים. רוכשת 2 מכשירים, ובעצם הוא מחזיר את המכשירים לספק, והרשת חיוב עדיין קיימת. מה? זה נשמע לי כמו בולשיט, אני לא מצליחה להבין מה הסיפור. נכון. אתה מביא לי 5,000 שקל,
והמכשירים האלה שווים כבר יותר מ-5,000 שקל. עושה לי, אז מה, את מזדקה עליהם? הוא אמר לי, אין דבר כזה שאת תראי את החיוב הזה. כאילו, הוא ממש, הוא ממש חידד לי את הדברים האלה. ברור שרק מי שלחוץ על כסף, מזומן, עכשיו, ולא מסוגל להשיג אותו בשום מקום אחר, מסוגל ליפול בפח כזה. אמר לי, את תדאג, הכל בסדר, אתה לא תראה שום חיוב, אנחנו באנו פה לעזור לך. לא חשבתי שזה עוקץ שוב, כי ממש הוא הייתי ממש בכל העסקאות, ודיבר עם המוכר, וראו אותו במצלמות ובירור. אל תתפלו שלא הבנתם איך ההלוואה הזאת עובדת. היא לא באמת עובדת, זה פייק. והעלילה מסתבכת כי כששילב, רחלי, תום ושיראל הגיעו למפגש עם השליח, הוא ספר להם את הכסף מול הפנים בתוך הרכב, אבל רק חלק קטן מהסכום. את נוסע בציוד ב-35,000 שקלים. נותנת לו את זה. נותנת לו ביד 35,000 שקלים. ומה את מקבלת ביד? בסקית מעטפה, מה? שיראל למשל קנתה מכשירים ב-30,000 שקלים, הוא הציע לה 5,000 שקלים במזומן. את השאר הוא הבטיח גם לה וגם לאחרים, הם יקבלו בהמשך. והוראת הקבע לחברות הסלולר כמובן תבוטל, כי המכשירים יוחזרו על ידם לחברות. שקר, כן? לא הוחזרו כסף, נעלם, מחק מספר טלפון. הזמן עובר והכסף לא מגיע? לא מגיע. הטלפון כאילו אני חייגת ואני חסומה. כן, קשה למצוא אותם, השלושה האלה מתוחכמים. מחליפים שמות, מחליפים זהויות, משתמשים בטוקמנים לא מזוהים. וכדי להגיד מול המצלמה, זהו ארטיום, ג'וני, מנתניה. האמצעי הוא דודו עזרה, מתל אביב. ומימין יוסי ונטורה, מראשון לציון. גייסנו לתחקיר חברת חקירות מקצועית. תכירו את ארז וסימבה. בחור שעובד איתנו, קיבל מאיתנו טלפון עם ארטג בפנים. הוא ייגש לפלאפון. הוא יקנה פלאפון רגיל, נעשה לו החלפה לטלפון עם האיירטאג, השליח, יעקב אחריו. עד היום אנחנו יודעים מי השליח. השליח עד היום יהיה מגיע עם מזדה 3, כסופה, קבלו את הפרטים שלו עוד שנייה, אוקיי? עבודה סמויה בתוך הקריון, תיעוד הנוכלים בקניון הילון, תיעוד העוקצים בקניון הזהב בראשון לציון, וכמובן גם בבת ים. הנה עוד נעקצים שתיעדנו, מעקבים, מסביב לשעון. אני מקבל אותו בווידאו. ליד הבתים שלהם. ארז, סימבה וגם אנחנו כמובן מגייסים כעת את שילב, שהיא צעירה מאוד נחושה. עכשיו יש עלייך מיקרופון, מצלמה נסתרת. שילב פונה שוב לאותם האתרים שהציעו להלוואות, וכך נפרסת הרשת. איפה את נמצאת? אני 10 דקות. בקפה ליז. שילב מצליחה בהנחייתנו לשדל כעת את השליח להיפגש איתה בבית קפה בבת ים, לקבל ממנה מכשירים חדשים, אותם מכשירים שבתוכם שתלנו, אמצעי מעקב. לא קמה, את לא יוצאת מהשטח של המסעדה. את אומרת לו, תגיע, אני פה יושבת, אני אוכלת. באיזה תרחיש אנחנו כן חושפים את עצמנו? אחד, אם אנחנו רואים שיש סיכון לבחורה שלנו. זה ברור. אנחנו מיד מתערבים ישר. מתערבים ומפוצצים את העניין. דבר שני, אם אנחנו רואים שיש חשיפה של המכשירים, המתכון של המכשירים. שלך בהצלחה. את שם, כן? יו, הוא כבר מגיע, יאללה, יאללה. וואי, וואי, הוא כבר מגיע. בואי, בואי. כן, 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 בואי, בואי. מה קורה? הנה, חבר. רואי, שמה, אפשר ללחוץ לך את היד? ושומר מגיע. צריכה להביא שתי מצוות, צריכה להביא לך 3 ו-200? כן. האם לעשות את זה פה? לא יודע. כן, נעשה את זה פה. זה האייפון הראשון. זה האייפון השני. סבבה, אני סופרת. סבבה? זהו. כסף שחור עבר, הלוואה לא חוקית ניתנה. השליח, שאמר שקוראים לו ליאב, והוא בעצם דוד קליין, נכנס לאוטו, ואנחנו בעקבותיו. הוא שם בבגאז'. שם בבגאז', נכנס לאוטו, הוא נוסע, חברים. יצאנו מבת ים, אנחנו עכשיו בדרך... כרגע זה נראה ליפו, אבל זה עדיין לא ברור. כל הצוות בעקבותיו. איפה, איפה? ימין הילון צפון. אוקיי, סבבה, הוא לפני המונית. יופי. זה נראה שהוא נוסע לקניון הילון? כבר בחנייה של קניון הילון אנחנו מצליחים לתעד את דוד, מקבל עוד מכשירים ונותן מזומן שחור שוב בתמורה לנעקץ נוסף. אחרי טיול בחנויות הסלולר בקניון, אנחנו ממשיכים בעקבותיו, הפעם לבני ברק. האוטו ריק. לא, לא, הוא יושב בפנים. הוא יושב בפנים, נכון, נכון. מי זה המישהו הזה שנכנס אליו, מדבר איתו? הוא הולך עם קופות בטלפונים. קופה בבגאז', מה הם עושים בבגאז'? הנה, הוא נותן את הסקיות.
הוא בודק את המכשירים והולך למכור לו, לדעתי, לבחור הדתי, לילד. סוף יום העבודה, דוד קליין השליח חונה בבני ברק ועולה הביתה. אבל על פניו, כאמור, רק שליח. הפעם לא רצינו לסיים את התחקיר בלי להגיע לקודקודים ובלי לעצור אותם, בלי להפסיק את העוקץ שנמשך כבר שנים. ומחר, בהמשך התחקיר, כך נעצרו הבוקר שלושה חשודים. נגלה מה הקשר שלהם לכאורה להונאת הסלולר. מה, בסרט? כן? כן, חפתי מנענה אותם. והנה התגובות התחקיר מטעמו של יוסי ונטורה נמסר, מר שהינו חלק מקורבנות הפרשייה, שעבד כשליח מזדמן לאור העובדה שהינו בעל חובות בהוצאה לפועל. כל רצונו הוא להתפרנס בכבוד, לאור זאת מר שהיא התאמת עם אותו לקוח, וזאת בידיעה כי עבודתו חוקית לחלוטין. עורך דינו של ארטיום גבנלב מסר, הלקוח שלי הוא אזרח נורמטיבי שומר חוק, כל ניסיון להציגו באור שונה הוא עיוות של המציאות, מרשי משתף פעולה עם חוקריו, הוא מסר גרסה מפורטת, מרשי לא ביצע שום עבירה פלילית, ואלמלא החשיפה התקשורתית הוא לא היה נעצר. מדודו עזרא, טרם התקבלה תגובה.